זכיני לגדר בונים ובני-בונים חכמים ולבוינים. שלום. אוי הוויה שמירי אלוהיקים אנשי אמס זה רק קודש בהשם בית. מורה שיודע להדחיק, יודע ללמד טוב, באמת מורה נפלא שבעיניי הוא אחד המורים. יש לו לב רחב מאוד, חוכמת חיים, יכולת דיבור שגורמת להמון אנשים להקשיב אחריו. אני חושב שעיקר המטרה היא שהוא מלמד את הבנות ומאהיב עליהן, הוא גורם להם לאהוב את המקצועות שהוא מלמד. אנשי אמס זה רק קודש בהשם. אני מלמד מקצועות היהדות, שזה משנה, תלמוד. הנהגתי שיטה שנקראת חברותה. הבת החלשה או הבינונית מסתייעת על ידי בת טובה, אחת מסייעת לשנייה. אני חושב עליו בתור מורה בכיר, יעיל וטוב, תלמידות אוהבות אותו. הוא מצליח להביא את התוצאות הדרושות. בת 3 חודשים ובת 3. אוי, תעשי שלום, תעשי להם שלום. הוא אדם מיוחד מאוד, יחיד במינו, אבא מקסים וסבא מקסים ומשקיען, מאוד חם ואוהב, ועושה בשבילנו הכל. הם מביאים לי את האושר הכי גדול בעולם. אמא לא הבינה דבר, היא לא הבינה אמא, את יודעת למה היא לא הבינה? כי פתאום בתוך הארגז, מאיזה ילד הולך לתוך הארגז? הוא אדם חזק מאוד מבחינה דתית, הוא הרב הלא מוצהר פה של הקהילה. אני לא רואה את בית הכנסת ללא יהודה יצחקי. אני חושב שזה חלק, זה אחד מעמודי התווך גם של הקהילה וגם של בית הכנסת. הרבה יותר מהנורמה המקובלת, 50%, 60%. מה תהיה דעתו? אומרת הגמרא, מילימה פליגה. התקופות שהרגשתי קרוב ביותר לקדוש ברוך הוא, הן בעצם בכמה מסגרות. כשהמסגרת המשמעותית ביותר, זה היה דווקא ברגעי המכאוב הגדולים ביותר. בשנת תשמ"ח, הייתי בימים האחרונים של שנת הלימודים, אשתי לא הרגישה בטוב. הרופאה גילתה את ממצאי בדיקת הדם שהעידו שיש לה מחלה שנקראת לוקמיה. קשה? קשה, כואב. אני לא יודע איך אני מתמודד, אני מיידע את הילדים, מה אני אומר. ידענו? לא ממש ידענו מה המצב, לא. שהינו בבית החולים ברמב"ם חודשיים. בית החולים לא הצליח לתת פתרון, והמלחמה הייתה מלחמה של יום-יום, כל יום. ויש פה כתבה ענקית עלינו. עיר התקווה הטובה, כתוב ככה, מלכה יצחקי, חולת לוקמיה, הגיעה מהארץ בחברת בעלה יהודה. יהודה של אותם ימים, חיוך לא עלה על דל שפתיו. עברנו את ההשתלה, וההשתלה נתנה תוצאות מאוד חיוביות. התחלתי לשיר שירי הלל ותודה. יהודה היה בשמיים. הכל התנהל כמעט למישרים, אנחנו כבר תכננו את השיבה הביתה אחרי 100 ימים ויותר שהיינו שם, והנה נפלה עלינו הגזרה ביום אחד,
שהגיעה בדיקת דם נוספת שהראתה שהלוקמיה חזרה. וניסינו להתמודד. ככל שהימים חלפו, ככה אשתי דעכה. בערב האחרון באתי איתו לבית חולים, בית חולים רמב"ם, והמצב שלה כבר היה מאוד קשה. לאחר 9 חודשים מיום איתור המחלה, אז היא נפטרה בבית חולים רמב"ם. אם עוונות תשמוריה, אדוני מי יעמוד, כי עמך סליחה למען תברא. אני הרגשתי כשאשתי נפטרה מסרטן, שיש דברים שהם גדולים מיכולת האדם. אישה כל כך צעירה, כל כך חכמה, אישה כל כך אוהבת. נלחם בעצבות בייאוש. כי שבע ייפול צדיק וקם, היכולת ליפול ולקום זה חלק מן האמונה שלנו. האם כשהתוצאה הסופית היא לא צלחה, האם המשמעות שהיא לא התפללנו נכון או שלא עשינו את המתחייב? אנחנו לא שופטים של הקדוש ברוך הוא. השם נתן והשם לקח, יהי שם השם מבורך. קשה היה לדבר עם יהודה באותם ימים, אבל אני חייב לציין שיהודה בכל הזמנים האלה הפגין הרבה אמונה ותקווה, ולא פעם הוא חיזק אותנו. מה יש בך שלכל אדם אתה ניגש במאור פנים כאילו הלווה לך $100,000 לפשע? אי אפשר לא לחבב אותו, אי אפשר לא לאהוב אותו, הוא מיוחד. הוא חבר טוב, לב רחב, דואג תמיד לעזור. אין חבר יותר טוב ממנו. יהודה היה מחנך שלי מכיתה ז' עד י"ב במשך 6 שנים. כל 6 שנים עברו ואתה מתחיל לגדול ואנחנו מתחילים להתבשל ביחד ועוד שנה ועוד שנה, 6 שנים. אז הוא נהפך להיות מורה, חבר. יושב איתו, מדבר איתו, מגיעים אליו הביתה בצורה בלתי פורמלית, בצורה חברית. אני נמצא בבית מדרש, בית כנסת שעונה לשם זיכרון מאיר. אחד מחניכיי כמחנך היה תומר פרץ. ולראות היום את תומר פרץ יושב כאן כראש בית המדרש הזה. הרב של בית הכנסת זיכרון מאיר, פירושו של דבר, לעולם, אבל לעולם, יאמין אדם שבכל מצב הוא יכול להוביל כל אחד ליעדים הכי חיוביים והכי איכותיים. זכני לגדי הונים ובנים, איזה חיוך חכמים, אוי אבי אשר יראי אלוהים, אנשי ימס זרע קודש באשר זכני לגדי בונים ובני בונים, חכמים ונבוינים, יאהבי השם יראי אלוהים, אנשי ימס זרע קודש בהשם דבקים, ומאירים אסרוי לו בתוירו ומעשים תויבים, ובכל מלאכת עבודה סבוירה, ומאירים אסרוי לו בתוירו